בשורות טובות, תהיה בריא. אנחנו פרשת שבוע, פרשת ויקל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לאמור. אלה גימטריה שלו, כמו שהגמרא דורשת, לומדים מפה 36 מלאכות, נכון? זה טל מלאכות, 39 מלאכות, נלמד מפה. כאן לימד אותה משה רבנו את ה-39 מלאכות. עכשיו כאן אומר רש"י, ויקל משה למחרת יום הכיפורים, כשירד מן ההר, ולשון הפעיל, שאין אוסף אנשים בידיים, אלא הם נאספים לבד על פי דיבורו. בתרגומו הכניש, אומר, הרבי מלובביץ' אומר, מה ההסבר בזה ברש"י, מה טמון פה? אומר, כאן משה רבנו ירד למחרת מיום הכיפורים, ירד ביום הכיפורים מהר סיני. ויקל משה למחרת יום הכיפורים. מי אמר לך שזה אחרי יום הכיפורים? אולי באותו יום שהוא ירד מהר סיני. באותו יום הקיל את עם ישראל, למה להגיד למחרת? מי אמר לך שזה היה למחרת? אומר, ויקל ולשון, שהוא עשה את זה. ולשון הפעיל. עכשיו, אומר, ביום שמשה ירד משה רבנו מההר, על כורחך עם ישראל התאספו מעליהם. כן? הם נאספו מעליהם לבוא לראות את משה רבנו עם הלוחות ולשמוע מה הקדוש ברוך הוא אומר על כל החטאים שעשו על העגל. אז לכן זה חשיבות מאוד גדולה הייתה ולכן הם באו לבד. אף אחד לא קרא להם. ואם כתוב כאן ויקל שהקילו אותם, הכוכח שזה לא היה באותו יום, אלא יום למחרת. כן? אז למחרת הזה ולכן אומר, ויקל לשון שאספו אותם. ולמה באמת, מה ההיגיון? עכשיו נחשוב לבד. מה ההיגיון? למה משה רבנו לא באותו יום בא וציווה אותם? יש לך שליחות, תעשה אותה בזריזות. היות שעם ישראל לא היו מרוכזים. היו מסתכלים על הלוחות ועל כל המעשה, הלוחות החדשים, הלוחות השניות. לכן הריכוז שלהם לא היה גבוה. רצה שיהיה להם ריכוז מיוחד בשביל זה, לכן הביא אותם במיוחד, אסף אותם למחרת יום הכיפורים. ולא באותו היום, כן? מה רצינו לדבר את הימדים? השנה זה פסח חל בשבת ובמוצאי שבת, ויש הרבה שירצו לאכול את המצה העשירה, הפפושדו למינו, האם הוא בעייתי או לא. אז צריך לדעת דבר אחד עקרוני, שבאותו מסוע שהם עושים, חוץ ממה שזה קמח מצה לא שמורה, על אותו מסוע שהם עושים את החמץ, על אותו מסוע הם עושים את הכשר לפסח. והם מכשירים אותו בליבון קל בעלמא. מה שמרן בסימן תנ"א מחייב אותנו שיהיה ליבון קשה. אומרים לך בדיעבד, אם עשה ליבון קל יצא, זה שכאילו נגד מרן. על מי שאוכל את העוגות האלה מסתמך כאילו על היתרים כאלה מפוקפקים. מה? הפפושדו. עוגות הפפושדו, סתם אני אומר לאנשים אחרים, עושים את זה על מסוע שהוא חמץ. זה לא עבר הכשרה, זה עבר הכשרה רק של ליבון קל. מה זה ליבון קל? הפעילו אותו על ריק. הפעילו אותו על ריק ועל זה מחשבים אותו. בסדר? לא כדאי, כדאי לקחת רק מצה שמורה. רק שמורה. שמורה לקחת מה שצריך עם עדה חרדית, כולי ואולי. כל אחד יכול. לא, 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 לא. כל המצות כשרות. קמח מצה לא שמורה, קמח מצה לא שמורה, אנחנו מתחשבים בו, אבא היה מתחשב בזה כאילו זה חמץ. למה? כי זה היה בא מחוץ לארץ, בא באוניות, זה נרטב, לא, לא, זה לא כמו שאתה קוצר פה וזה לא שמור, שזה באמת רק חומרה, היום קמח מצה שמורה, אנחנו מצריכים אותו באופן חיוני ביותר. לכן אנחנו מאוד מקפידים לקחת קמח מצה שמורה. אני חוזר לעניינים. הוא לא היה מסוע חמץ. אין דבר כזה בעוד... מנקים אותו כל 18 דקות. לפני ואחרי מנקים אותו עם לחץ אוויר. לחץ אוויר חזק, מנקה אותו. בסדר? כאילו. בסדר? אז ככה זה עובד. אז הכל פנים, יש לך חזקה שהכל בסדר, אבל לא דבר שמאה אחוז חמץ. כל השנה המסע עושה חמץ, ועל זה אתה עושה עכשיו קשר לפסח? אין מה, בדיעבד גדול יש אבי אומר חלק ט', הוא אומר חישובים שלא כתובים.
אומר הרי בדיעבד, אם עשה לו בן יומו, לא צריך לזרוק את זה. אבל אם הוא עשה לכתחילה, מרן הביא בשם הרשב"א שזה אסור. אז הוא אומר לי שזה נקרא נת בר נת. כאילו נותן טעם בר נותן טעם, כיוון שזה בלי המסיר, ולא בן יומו, ואתה קורא לזה נת בר נת, ויש אומרים די, יותר על זה הוא רוצה לסמוך להקל. זה דברים ממש לא... חיבור ששתי הלכות ביחד לא מקובלים. יש חסיר, דיני כלים, לא בן יומו, אפילו בדיעבד אסור, אם עשית לכתחילה. מה עכשיו אתה אומר לי, נת בר נת, מה אתה משחק איתי עם מילים? ומרן פוסק שזה איסורה ולא יתרה. זה לא הולך ככה. זה לא פשוט בכלל. היתרים פה מאוד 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 לא לעניין, לא מתחיל בכלל. אז אדם שרוצה להחמיר לאכול סעודה שלישית, כן? עם עוגות, כאילו, להרוויח, והוא מסתבך עם הלכות חמץ, מה אתה צריך, מי צריך את ההומות שלך? תאכל פירות, תאכל מה שזה וזהו, מה... כאילו אנשים תמימים חושבים שיש פה איזה דעה ויש פה איזה דבר, זה לא מתחיל בכלל. לא נדבר על זה שיש שם בעיות של חומרי התפחה, ממש, שהם טוענים שזה רק לא ממש כמו שמרים, וזה סגנון אחר של התפחה, נו באמת. וגם כן בזה שזה כמחמצה לא שמורה בכלל. לכן שומר נפשו ירחק מהם, הרב אליהו היה מקל בזה מאוד ואומר שאפשר לברך על זה, על ביעור חמץ. ממש, בברכה. חידוש גדול. הוא היה אומר שאפשר לברך על זה ביעור חמץ למעדו. מבחינתו זה חמץ גמור עם ברכה. בסדר? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא, ביצים זה מחלוקת אחרת. יש אומרים שגם אם יתירו מי פירות, אבל אסור עם ביצים. מותר או קמח עם ביצים או קמח עם יין. אבל לערבב ביצים ויין ביחד, אומר לך זה מחמיץ. זה שיטה. זה כבר מחלוקות. אני לא נכון. או קמח וביצים מותר או קמח ויין מותר. לא שילוב של ביצים עם יין. זה המחלוקות. היום אם אתה טרנולוגיה, אני יכול לבדוק לך מתי מחליט. חז"ל אומרים לי שמי פירות אפילו אם יש שם מעט מים מחמיץ מיד, מיד. אז מה אני יכול לשחק פה, מה אני אעשה פה? זה לא מים. מה? זה לא מים. לא, סתם אני אומר, זה מחלוקת, לא נכנסתי לזה, זה מחלוקת. זה באמת רק מחלוקת, לא אמרנו, הביצים זה מחלוקת. גם צריך לדעת שביצים, היום אף אחד לא פותח ביצים. אתה בא למקדניה, לא תראה שם שום קליפה של ביצה. היום קונים ביצים שבורות. כאילו מפורקות, חלבונים לבד וחלמונים לבד. המפעל נמצא בבני ברק והמנהג להוסיף בו 10% מים. כן, קודם כל ישראלי צריך לחסוך משהו, ודבר שני, גם שלא יהיה מגולה כל הלילה. יש לו תירוץ, כן. אין בעיה. עכשיו כשמביאים את זה למצה העשירה, צריך לדעת שאתה מביא משהו נטו. שאין שם טיפת מים. כי אם יש שם טיפת מים, אז זה גם מסבך אותך. כאילו אתה צריך שהיין יהיה בלי טיפת מים, אתה צריך שהביצים יהיו בלי טיפת מים. אפילו אם אתה בבית שלך לבד תעשה, לא יודע איך אני אוכל את זה. מה הם אומרים על הלילה? אותו יכול לחזור עלינו בחילה, לגבי המצוד, שבוע שעבר? מה אמרתי שבוע שעבר? מה? שבוע שעבר? מה דיברתי? פה? מה אמרנו? על מצאת שלמה, להטביל אותה בשבל עמוק. אנחנו לא דיברנו על זה שבוע שעבר. אני לא דיברתי, נדבר על זה היום בלי נדבר. אני לא דיברתי שבוע שעבר על זה, דיברנו בדיקת חמץ. אני דיברתי בדיקת חמץ. אתה מתערבב עם רבנים אחרים. הוא הגיד את השיעור של שעבר להיום. זה הרב יונחן. אנחנו צריכים לדעת שצריכים להשתדל לצאת ידי כל הדעות עד כמה שאפשר ולא להיכנס לספקות. לכן אנחנו נראה בלילה איך לסדר את הסדר בעניינים האלה. נחזור לעניינים, אני פשוט אמרתי את זה בשביל מישהו פה ולא יותר מזה. כן, נחזור לעניין שאנחנו פרשת ויקהל, כן? עכשיו, כאן מיד אחרי חטא העגל, עם ישראל מצטווים על השבת. למה? כאן יש בתשובות הרדב"ז בסימן תשצ"ו, זה תשובה על הקראים הידועה. ואז הוא מביא פה את ההסבר, אומר ששבת שקולה ככל התורה כולה, וגם עבודה זרה שקולה ככל התורה כולה. מי שעובד עבודה זרה כאילו עבר על כל התורה כולה. מי ששומר או מחלל שבת, כאילו עבר על כל התורה כולה. עם ישראל הפכו להיות מומרים,
ולכן שומר שבת מחללו, אפילו עובד עבודה זרה כאנוש, מוחלים לו. כאן עם ישראל, אם ישמרו שבת, ימחלו להם על החטא העגל. לכן זה מעלה גדולה ששמירת השבת, החטא הוא גדול ולכן זה סקילה. והמעלה שלו גדולה, מי ששומר שבת, מחפרים לו אפילו בשביל הדבר הזה של העבודה זרה. לכן, עם ישראל פה אחרי העגל, מיד ציווה אותם על העניין של שבת. בשביל מה? שבשבת, על ידי השבת, יהיה להם כפרה. עכשיו אומר פה, מיד הולכת המשכן. ויאמר משה כל עם ישראל לאמור, זה הדבר שציווה אדוני לאמור, קחו מאיתכם תרומה לאדוני, כן? כל נדיב יבוא לביאה. כאן מתחיל מלאכת המשכן. למה כאן צריך את מלאכת המשכן? אז בעצם יש הבדל בין המשכן לציווי שנעשה קודם חטא העגל לאחר הציווי של חטא העגל. לפני הציווי של חטא העגל זה היה עניין, כמו שכותב בתניה בפרק למד זין, שזה עניין שהקדוש ברוך הוא ישרה את השכינה שלו בעולם, הוריד את השכינה בהר סיני, ואז העולם כולו השתתק, התאבן, ציפור לא צייץ, והעולם הפך להיות דומם, וזה לא עולם, זה לא חוכמה לעשות מצב כזה. אלא צריך שהאלוקות יתפס בעולם, לא יהיה מצב של שברון, זה היה כמו שברון לעולם. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, מעכשיו, אז הקדוש ברוך הוא לא ישרה בעולם כביכול, אלא יהיה מקום קודשי הקודשים. בתוך קודשי הקודשים, שם יהיה השכינה, ומשם יאיר השכינה לכל העולם כולו, כן? יש הבדל במקדשים בין בית ראשון לבית שני. בית ראשון זה היה קודש הקודשים היה חבד דבריאה, וקודש הקודשים של בית שני זה היה חבד יצירה, כן? עולם אחר לגמרי. אבל דרך שם שורה שכינה לכל העולם. אבל לימות המשיח שעבור בית שיבוא משיח בתחיית המתים, ואז יראו עין בעין בשוב השם ציון, יהיה התגלות השכינה בעולם לגמרי, כמו לפני מתן תורה, כמו במתן תורה. למה? כי העולם על ידי כל הגלות, ועל ידי כל ה-3,300 שנה של מעשים טובים ומצוות שאנחנו עושים, הכשרנו את העולם, ותיקנו את הכלי שראוי לקבל את האור הגדול. בהתחלה היה אורות גדולים וכלים קטנים, הכלים נשברו. היום יש לנו אורות גדולים, והכלים הגדולים אנחנו הכנו אותם במשך כל המעשינו ועבודתנו. כל משך זמן הגלות, ואז יתחבר ויהיה כלי קיבול לאורות הגדולים. וזה העניין של בניית המקדש. זה הסבר אחד. אבל כאן פתאום העולם הסתבך לגמרי, בזה שמה? שהם עשו את העגל. בזה שעשו את העגל הסתבכו. ואז נוסף, פן נוסף בעניין של המשכן. אמר הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר פה המדרש רבה, אמר הקדוש ברוך הוא, בדוק אותם אם הם חזרו בתשובה על העגל או לא, תבדוק אותם, איך? מה כתיב באותה כלכלה? מה כתוב בחטא העגל? פרקו נזמי הזהב אשר באוזניהם. אומר, מה הביאו נזמים? כשעשו את המשכן, עשו את אותם נדבה, באותה נדבה, בנזמים חטאו, ובנזמים נתרצה עליהם. כן? כאן בתרומה למשכן הם מחפרים על התרומה שהם נתנו לעבודה זרה. הכתב סופר מוסיף פה, אומר שזה לא סתם תרומה, זה תרומה מיוחדת. המשכן זה תרומה הרבה יותר טובה מאשר התרומה לעבודה זרה. למה? התרומה של עבודה זרה זה הייתה תרומה הראשונית שלהם, אף פעם לא התרימו אותם. פעם ראשונה שהם מתרימים אותם זה היה לעגל. נו? פעם יחידה, אדם תורם. כאן, התרומה למשכן, זה היה כבר התרמה שנייה. התרמה שנייה היא הרבה יותר קשה מהתרמה הראשונה. כבר יש חור בכיס, כמו שאומרים. לכן פה היה התרמה מיוחדת, ולכן המעלה של התרומה עכשיו, שתרמו למקדש, למשכן, מעלתו הרבה יותר גדולה מהתרומה הראשונה שנתנו לעגל. עכשיו, כאן הזוהר הקדוש, כאן יש לנו פירוש נפלא על פי דברי האריז"ל. אריזה לא אומר את זה, אלא זה על פי דברי האריזל. אריזל אומר לי למעלה, בפרשת בו, קדש לי כה בכור פטר כל רחם בבני ישראל. ואמר משה לעם, זכור את היום הזה שעצית ומצאים, ואתם מצאים את השעבי, והקי ויחה, מלמד אותם מלאכות של תפילין,
ופסח, כן? ולא מלמד אותם הלכות בכור. הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, קדש לי כה בכור. לך תדבר עם עם ישראל, הלכות בכורות. במקום ללמד אותם הלכות בכורות, הולך מלמד אותם הלכות פסח. כמה זה הלכות פסח? אוהו. זה כל חלקי במשנה ברורה. לך תלמד הלכות פסח. ביור חמץ, בדיקת חמץ, איך אופים מצות. בקיצור, ארוך מאוד. אחר כך הלכות תפילין, גם כן הרבה סימנים, מסימן קפי, עד סימן ממדלת, כל הלכות תפילין, מה עושים, איך מניחים, איך כותבים, איך עושים את הכל, הכל, בכל, מכל, כל. זה שלב שני. שלב שלישי אמר, הלכות בכור, והיה כביכה, הלכות בכור. אומר רבנו הרים, למה משה רבנו מיד לא ציווה אותם על העניין של בכור? למה סיבב את זה ועשה את זה בסוף? הוא אומר שזה היה מחלוקת גדולה בין משה רבנו לקדוש ברוך הוא על העניין של הערב רב. האם לקבל את הערב רב או לא? הקדוש ברוך הוא היה בדעה נגד הערב רב. משה רבנו היה בדעה בעד הערב רב, שכן טוב שערב רב יהיו עם עם ישראל. בעצם אולי קשה מאוד להבין את משה רבנו. מה? ערב רב האלה שמדקבודם גבל, אלה בני כתורה, הם סבלו איתנו גם במצרים. משה רבנו חשב, הם באמת התגיירו, הם יחבו את העבודה זרה אצלהם. יש בתרגום יונתן בפרשת קורח, הוא מספר שהם הביאו עבודה זרה איתם והחביאו אותו ממשה רבנו. שיצאו ממצרים הייתה יראתם בחיקם, שיחקו אותה כאילו הם מתגיירים, לא בדיוק. אבל אולי קשה מאוד להבין מה תמון פה משה רבנו, מה היה כאן כאילו הטעות שלו במידה מסוימת. כי רשבי בוכה על זה הרבה מאוד, על העניין של ערב רב, שזה היה טעות גדולה מאוד. ורשבי היה ניצוץ מנשמת משה רבנו ממש, כן? אז זה כמו ההמשכיות שלו. כאילו היה כאן טעות רצינית לכאורה, אבל בפשוט, בוא נלמד אולי ברובד הכי הכי פשוט. זה כדי שעם ישראל יהיה להם מעלה. שאתה לוקח יהודי, ואתה שם אותו ליד גוי, המעלה שיהודי ממש מתגברת. שרוצים לעשות זכויות לעם ישראל, מעמידים אותו ליד גוי. ואז אומרים, מה מספרים על יהודים שהם לא בסדר? ליד גוי הוא קודש הקודשים. כמו שאומרים, זה ככה גורם, זה המלצת יושר על עם ישראל. גם פה אם אתה מוציא ישראל ממצרים לבד, אז המצב שלהם לא הכי פשוט פה ושם, גם כשעורף הוא, כמו שראינו פרשה קודמת. אתה שם לאדם את הערב רב, הכל בסדר. אתה אומר, תראה את אלה, תראה את אלה. אז זה המלצת זכות בשביל עם ישראל. כן. כן. ובקיצור, ממשיכים. ואז, גם פה בעניין שלנו, עם ישראל עכשיו, אז הקדוש ברוך הוא אמר, משה רבנו היה בדעה לקרב את הערב רב, והקדוש ברוך הוא היה בדעה לרחק אותם. מצווה ראשונה שיצאו ממצרים, קדש לי כה בכור. עכשיו, המצרים לא שייכים למצווה הזאת. למה? כיוון שאצלהם לא היה עניין של הבכורות, כולם מתו. כל העניין של הבכור, קדש לי, לי הוא. אני, הם היו צריכים למות במצרים, ואני, על ידי זה שאני הצלתי אותם, אז לי הוא. עכשיו אצלהם לא שייך את המצווה הזאת. הם ישמעו שמצוות שהקדש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, לא שייכים לערב רב, יקחו את הרגליים, יחזרו הביתה. רצה הקדש ברוך הוא להדוף אותם, להניס אותם. משה רבנו לשיטתו שצריך לקרב אותם, שינה את הסדרים. קודם כל לימד הלכות שבת, סליחה, הלכות פסח, שזה שייך גם לערב רב, או הרבה הלכות. אחר כך הלכות תפילין, שזה שייך גם לערב רב. אחר כך אמר, רגע, יש עוד איזה הלכה אחת, סך הכל סימן אחד בשולחן ערוך, לראות היה סימן שני, הלכות בכור, וזה לא שייך לערב רב. אז הם בלעו את הגלולה, עברו את זה. אומר אותו דבר גם פה. כאן יש שאלה גדולה, מה הציווה הקדוש ברוך הוא קודם? האם קודם את השבת או את קודם את מלאכת המשכן? מה ציווה קודם? אנחנו יודעים שקודם כל פרשת תרומה תצווה שזה מלאכת המשכן, ואחר כך בפרשת כי תישא בהתחלה זה עניין של שבת, נכון? בא הקדוש ברוך הוא, בא משה רבנו, משנה את הסדרים. קודם כל לימד אותם עניין של שבת, ואחר כך מלאכת המשכן. למה כל לא קודם כל, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, קודם כל מלאכת המשכן, ואחר כך שבת? אז יש פירוש במאי דסליק פתח. תירוץ ידוע. אבל, וגם מה שאמרנו, בקשר מחתו בעבודה זרה, שבת יחפר להם. אבל,
לפי מה שאמרנו, זה גם כן בשביל העניין של הערב רב. הערב, המשה כאן, הזוהר הקדוש אומר, שאחרי שהערב רב עשו את העגל, השתנה משהו מפרשת תרומה. בפרשת תרומה כתוב, כן, שהקדוש ברוך הוא היה מוכן שגם הערב רב יתרמו למשכן. דבר בני ישראל ויקחו לתרומה מעת כל איש, מעת כל איש אשר דבנו לבוא בא לרבות הערב רב. פה, אחרי שהערב רב עשו את העגל, אמר הקדוש ברוך הוא, לתרומת המשכן, אף אחד מהערב רב אסור לו לתרום. אפליה. בשום אופן, אף אחד מהם לא יתרום תרומה למשכן. וזה מה שאומר, והקם משה כל עדת בני ישראל, שזה הכיל רק את העדה להפוקה מערב רב, כמו שאומר הזוהר, שהפריד אותה מערב רב, גם בגלל שהיה שם את מלאך המוות, וזה גם הפריד אותה. וזה, ויאמר משה כל עדת בני ישראל, זה הדבר, בא למעה. צבא השם לאמור, קחו מאיתכם, רק מאיתכם, לא לקחת כסף מערב רב. אם משה רבנו יורד מהר סיני ואומר את ההלכה הזאת עם יד, חבר'ה, מלאכת המשכן, כל הערב רב החוצה, אתם שום דבר, היו עוד הפעם לוקחים את הרגליים, חוזרים הביתה. שרבנו שוב רצה לקרב אותם, לכן קודם כל לימד הלכות שבת. ללמד הלכות שבת, 39 מלאכות, וואו, זה ממש הרבה הרבה זמן. בסוף אמר להם, רגע, יש גם מלאכת המשכן, וזה הערב רב החוצה, לא יכולים להשתתף. קיבלו את זה. שוב פעם משה רבנו לשיטתו שינה את הסדרים בשביל לקרב את הערב רב. כן? זה פירוש ככה יפה לבאר את העניין. טוב, עכשיו כאן היה כאן את הסיפור של כל מלאכת המשכן לפרטי פרטות. עכשיו כאן יש לנו בתרומה, כן? ויבואו כל אשר יש לבו, ויבואו אנשים על אנשים. כל נדיב לב הביאו חח ונזם, טבעת וקומס, כל כלי זהב. וכל איש אשר נמצא איתו, תכלת וארגמן, ותולעת שני, ושש ועיזים, ואורות אלים ואודמים, ואורות אנשים הביאו. אומר רש"י, תשמעו מה זה פירוש נפלא של הרבי מלובביץ', איך לומדים רש"י. רש"י אומר, כל איש אשר נמצא איתו, תכלת או ארגמן, או תולעת שני, או אורות אלים, או תחשים, כולם הביאו. מה רוצה רש"י? רש"י רוצה להגיד לי, אל תחשוב לומר שמי שמביא את הכל תקבל ממנו. מי שמביא רק חלק אחד, אל תקבל ממנו. האם הוו פה, תכלת וארגמן, האם הוו פה זה וו החיבור או וו החילוק? או, הרש"י אומר שתכלת או ארגמן, או תולעת שני, לא צריך להביא הכל, נכון? רש"י תורך הרבה. אבל יש פה קושי מעניין ברש"י. למה הוא דילג על השש ועיזים? הוא לא טרח, לא חסך לי במילים, והוא ספר לי את הכל וכתב לי או תכלת או ארגמן, אני הייתי כותב כבר וכו', אבל הוא המשיך וספר לי דבר ודבר, והוא מדלג על שש ועיזים. מה קרה לרש"י? מובן השאלה? ועוד שאלה אחת מתורצת בחברתה. מה רש"י נזכר עכשיו? מה יש בפסוק הקודם שם לא טרחת להסביר לי את זה? ועבור אנשים על אנשים. כל נדיב לב הביאו חח ונזם וטבעת וקומס. הייתי חושב למה צריך להביא הכל. תגיד לי, או חח, או נזם, או טבעת, או קומס. למה שאמרתי, לא יודע להגיד לי כלום. מה נזכרת רק פה, בתחילת וארגמן, נזכרת להגיד לי. למה בפסוק הקודם אתה לא יודע להגיד לי שזה וו, זה וו, החילוק, ולא וו החיבור, מובן? אז הרבי אומר פירוש נפלא. אומר, מה זה תחילת? תכלת זה צמר צבוע בצבע כחול של החלזון. מה זה ארגמן? ארגמן זה צמר צבוע בצבע אדום. פעם, אתם יודעים שלפני שלוש שבועות נהיה תגלית חדשה בארגמן. בתכלת שזה ארגמן גם. התכלת שמצאו, וככה שזה נראה שזה התכלת, זה ארגמן כקוצים. קוראים לו ארגמן. שאתה, הוא שהוא חי, הוא בצבע סגול תכלת. ברגע שהוא מת אחרי שתי דקות, הוא הופך להיות לבן. למה? כי יש לו אנזים במוח שמחיה אותו, והוא נותן לו את הצבע היפה הזה של התכלת. אבל ברגע שהוא מת, האנזים במוח מפסיק, ואז הדם שלו הופך להיות דם רגיל, אדום שקוף בהיר מאוד. ואז ממילא על הגוף החיצוני רואים בהיר. זהו. וזה המעלה שהגמרא בשבת העיני אומרת, שזה המעלה לפצוע את החלזון שהוא חי. רוצים ממנו את אדם שהוא חי. שניחא לו, הגמרא אומרת שזה
לא, הם לא רוצים שהנשמה שלו תצא. כמה שיותר לשמור אותו חי ולהוציא ממנו את הדם, זה האומנות הכי מוצלחת. להוציא ממנו את הדם חי זה, כי זה התחלת. ברגע שהוא מת, האנזים מפסיק וזהו. עכשיו, איך מחזירים את זה למצב שזה יהיה תחלת? אז הרמב״ם אומר שזה על ידי סממנים. כל מיני עשבים למיניהם, שמים אותם בדם וזה חוזר להיות תחלת. הרמב״ם לא גילה לנו איזה סממנים, מה העשבים האלה. אז זה תקע אותנו. מה שהיום אנחנו עושים, לוקחים אנזים כימי. לוקחים אנזים כימי, אותו סוג אנזים שהוא מייצר במוח, לוקחים ושמים בתוכו, וזה הופך להיות תחלת. עכשיו, זה לא הופך להיות תחלת, רק באור השמש. אם אתה צובע אותו, קודם כל זה נשאר, יש לו תהליך. הוא נהיה שחור, הוא נהיה כמה צבעים. בסוף הוא נהיה, אתה לוקח עכשיו את הפשטן, את הצמר, מטביל אותו בתוכו. אם אתה שם אותו מיד לאור השמש, זה הפך להיות תחלת. 10 דקות הוא הופך את הצבע שלו מאדום לתחלת. אם לא שיזפת אותו בשמש, הוא נשאר ארגמן. זה צבע אדום בעיר. אז אלה מתנגדי התחלת אמרו, אתה מוצא הרבה קונחיות ואתה מוצא הרבה ארכיאולוגיה בתחום, אומר לך זה לא תחלת, זה ארגמן. הרי גם היה צורך בצבע ארגמן למקדש, לבגדי כהונה. אז לכן אתה מצאת את הארגמן ולא את התחלת. לא היה לנו אף פעם ממצא של ארגמן לדעת מה זה ארגמן. היום, לפני 3 שבועות, 4, מצאו את הארגמן. מצאו 3 פיסות ארגמן מאותו תקופה. ועושים את זה משתי חלזונות, לא מהארגמן כקוצים, אלא בחלזון נוסף. כי ארגמן כקוצים, מה שקוראים לו ארגמן גם, הוא בהיר מדי. זה לא צבע אדום חזק. היום משתמשים בשתי חלזונות כדי לעשות הארגמן. והתחלת זה החלזון היחיד זה. התחלת שמוצאים זה רק מהארגמן כקוצים, שזה בשיטה שזה בשמש הופך להיות כחול, אבל הארגמן זה משהו אחר, היו עושים את זה משתי חלזונות, גם מהארגמן וחלזון אחר, 2 ביחד. וזה פתר לנו בעיה קשה, וזה הפך עכשיו ביסס יותר את התחלת, שזה התחלת. בסדר? נחזור לעניין שלנו. הרי כל האנזים וכל הסיפור רק בשמש הוא נהיה תחלת. כן. הוא מתחמצן, הוא רק לאור השמש. ברגע שהוא נחשף לאור השמש, 10 דקות לוקח לו, הוא הופך להיות כחול, תחלת. לפני זה כלום. בסדר? מעניין. עכשיו אומר, נחזור לעניין. עכשיו, תחלת והרגמן וכל מלאכת המשכן צריך שיהיה צביעה לשמה. המושג צביעה לשמה, גם בציצית יש לנו את זה, ושתי מקומות יש לנו את העניין של לשמה מאוד מאוד קיצוני, זה בתחלת של הציצית, וגם כן באפר פרה אדומה. הקידוש של אפר פרה אדומה חייב להיות לשמה ולעשות את הכל כמו שצריך. קידוש מר חטאת. ועל זה הגמרא אומרת שהיו הרבה רמאים ונוכלים בתחום ולוקחים לך צבעים אחרים ואומרים לך זה תחלת. או מביאים לך מי חטאת שהם לא מי חטאת אמיתיים, לא נעשה לשמה. גם כן היה צריך בזה הרבה נאמנות, כי כשצובעים תחלת, פעם אתה שם את הפקיע של הצמר, השאריות לפח, אין פעמיים. אסור פעמיים, שאריות לפח, אין צביעה בשאריות. לכן תמיד לוקחים בכוסית קטנה מה שצריך, שמים בפנים את הצמר, השאר לפח. הרבה אנשים, וזה עבר מאוד מאוד יקר וקשה להשיג אותו, מה תזרוק לפח? הרבה רמאים ואנשים שקשה להם על העניין של הכסף לוותר, ישקרו, אומרים מה? מי יודע, מי רואה? זה נאמנות. נאמנות בצביעה שצריכה להיות לשמה, ושצריך להיות עם כל פרטיה ודקדוקיה בעניין הזה של התחלת, גם מי חטאת, אחרי שיזו פעם אחת, המים נפסלים, לא ראויים למישהו אחר. כל אחד מים חדשים עם אפר פרה אדומה, כן? שיריים פסולים. אז זה לך תאמין, לך תדע, לכן אסור לקחת כסף על הדבר הזה. וזה חזל אומרים, מי שלוקח כסף, ממי? על צביעה של התחלת. ועל ההזעה שלה, ועל קידוש מחטאת, אז התחלת שלו קלה אילן, כאילו זה סתם צבע ירוק, ככחול, וממיו מי מערה. המים שלו זה לא מי חטאת, זה סתם. למה? הוא לא נאמן, הוא עובד בשביל כסף. אז מה אנחנו עושים? מי יעבוד לך בחינום? אז הפתרון הוא שצריך שבכל מצב הוא לוקח כסף.
בין אם הוא הצליח ובין אם הוא לא הצליח בצביעה, הוא יקבל את הכסף. מאז הוא נאמן, הוא יגיד לך, גם כשאני לא מצליח נאמן, ככה עושים בשחיטה. אם אתה מביא שוחט לשחוט לך, והוא לוקח כסף רק אם זה יוצא כשר. אבל אם זה יוצא לא כשר, הוא לא יקח כסף, הוא לא נאמן. למה? לא נאמן, כי הוא נוגע בדבר. כדי שהוא לא יהיה נוגע בדבר, אתה צריך לשלם לו בכל מצב. אתה מגיע לשחיטה, אתה תקבל את הכסף שלך. יצא טרף, יצא כשר, אותו כסף אתה תקבל. מאז הוא נאמן, אין לו נגיע בדבר. ככה זה עובד. וזה רמב״ם, מביא את זה בהלכות ציצית. בריחות, את כל ההלכות האלה. אה? למה לא? אם אפשר לסמוך על מישהו? לא. כמו שכותב מרשם פנדרי, שהיום אדם, אה? בטח שיש את זה. היום זה הרבה יותר קל דברים. היום כל דבר הפך להיות תעשייתי, ואתה מביא מחוץ לארץ בעיקר. מביאים את החלט, אין בארץ אפשרות לעשות חלט. הם לא מרשים, זה לא כל כך, זה מוגנות של הזה, הם לא מרשים את זה עדיין. אבל מביאים מחוץ לארץ. הולכים לחוץ לארץ ואוספים שם קונחיות כאלה ומביאים חלזונות, פותחים אותם שם כבר. לארץ מביאים אותם בתור אבקה, מייבשים אותם. זה לא מזויף. לא מזויף, עם הכשר והכל. זה מאוד מהר, מאוד מהר תתפוס שזה מזויף. למה? כי הצבע שלו לא יורד בכביסה ולא עם אקנומיקה אפילו. לא נכון, ממש לא. כל אקנומיקה מוריד לך כל צבע. תראה לי מה אקנומיקה לא מוריד. אפילו... לא מוריד. האקנומיקה לא מוריד לו את הצבע. עשיתי ניסיונות. לא מוריד לו. האקנומיקה אוכלת לו את הצמר אולי. כן? האקנומיקה, אם אתה שם צמר, הוא יתפורר בפנים. אבל להוריד את הצבע, לא יוריד לו את הצבע. אם אתה רק תבל אותו ומוציא, אני עשיתי ניסיונות. שום דבר, לא קעתה עינו ולא נעס לכו. תראה לי צבע כזה בעולם, אין דבר כזה. מאוד מהר זה יתברר שזה מזויף. אם מישהו ישקר פה, זה נתפס מאוד מהר. אין לו מה לשקר הרבה. נכון? בטח שכן, מה השאלה שצריך ללכת עם תכלת. היום זה הפך להיות כמעט האחוזים לכל דבר. וגם מצאו בחפירות של הר הבית, מצאו קונחייה של התכלת. גם של הארגמן כקוצים הזה, כמו שקוראים. אני חושב שיש רק חוט אחד של תכלת. מחלוקות, מחלוקות. אנחנו הולכים לשיטת הרמב״ם שרק חוט אחד. רק חוט אחד? יש ראב"ד, יש רמב״ם. כן? זה החוט שעושה תקשירות, כן. בטח שכן, הם נובשים ברוך השם, גם אבא לבש, הרב מזוז לובש. כל יום, כל הזמן זה מתגלה עד כמה זה נכון שזה התכלת. כן. בהתחלה זה היה בגדר השערות מסוימות, היום יודעים עד כמה שזה נכון. כן, ברוך השם. אבא גם היה. כן. אני אגיד לך, עכשיו יש רובין לא יודע מה, אבל יש אפשרות, צריך שיהיה שלא יהיה כוח כוחו או כל מיני דברים כאלה, אז צריך ללכת להזמין באופן מיוחד. הבנתם? אבל זה פחות או יותר, זה ככה עובד. אבא היה לו פקפוק על זה, שהוא חשב, הוא לבש את זה, אבל הוא אומר, בזה שהופכים את זה להפקה זה חסרון כמו הג'לטין. איבד את מהותו. ברוך השם ביררתי את זה וזה לא ככה. ההפקה זה לא שהם הופכים אותו להפקה חסרת טעם וריח, איזה לייבוש נטו לגמרי. סתם לוקחים את התולעת, כאילו זה מבחינה פיזית, להביא את זה לארץ יותר נוח בהפקה. וגם יותר נוח לצבוע עם הפקה. לוקחים את ההפקה, שמים במים וצובעים. זה כאילו פרקטי. עכשיו, אם אתה לוקח את ההפקה ושם על הלשון, מרקה לענה. זה לא שזה הפך להיות כמו בסיפור של הג'לטין, חסר טעם וריח, איבד את דמותו וצלמו. אתה לוקח את החלזון, מייבש אותו, הופך אותו להפקה פיזית, לא יותר מזה. לא שאתה מכניס בו חומרי כימיה והופך אותו להפקה. אלא פיזי ממש, אומר על זה, כמות שהוא, מתייבש, וזהו, והופך להיות אבקה, אבל לא שאתה הופך אותו כמות ג'לטין, חסר טעם וריח, ואז איבדת את הצורה שלו, אלא הוא נשאר בצורה שלו לכל דבר, והוא ממש מגעיל, הוא מר מאוד. אסור לטעום אותו, נכון. כן, בטעות, אם שמת בפה זה מר, כאילו, אתה יכול לתת לגוי לטעום, כאילו, זה יודעים שזה מר. זה לא כמו, זה לא הופך להיות כמו ג'לטין, לכן, זה, גם מצד ההפקה אנחנו מסודרים וזה בסדר גמור. מייבשים את התולעת או מייבשים את הדם? את ה, לא, לא את התולעת. התולעת עצמה היא כלום. יש לו סוג וריד מסוים שזה שם התכלת נמצא.
לא כל החלזון הוא תכלת. יש לו וריד בראש שעובר על הגוף, וריד מסוים שרק זה התכלת. יש לו גם דם, יש לו גם דם רגיל. יש לו גם דם אדום. אבל יש לו וריד מסוים שזה הצורה התכלת. אה? לא הבנתי. זה לא דואב בכביסה. אלא שזה דואים אצלהם בכביסה, זה יותר אצל הרדזין. התכלת של רדזין, שזה דג הדיו, זה דואב בכביסה מיד. מה? שומע. מה? שאלה אם כן. אם זה דואב, לא. הנה בוטרת שלי, עבר כביסות כמה פעמים, וזה אותו דבר כחול. מה, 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 אותו דבר. למה להגיד שזה קל לילה? למה להגיד את זה? אני אומר לך, שמתי את זה באקנומיקה, וזה לא מוריד את הצבע. מציאות. יקר? לא, ממש, 200 שקל. מה, כל הפתיל? לא, רק הפתילות, כאילו הפתילות. כמה הפתילות? לא, הכל יחד מוכר. מה, למה שלנו היה שם תלת? כן, בטח. בתלית קטן לבש תכלת. נתן על זה שיעורים, לא היית פה. מה? הוא נתן על זה שיעורים פה. יש גם הקלטות, יש בדיסק, בדיסונקי, יש שם את השיעורים על התכלת. אבא גם לימד את זה, וגם אבא הביא את המומחים בתחום לכולל פה, בבני דוד, בסנדריה, והסבירו ועשו, וממש, עשו להם שם דוגמה מוחשית, איך עושים את זה, צמו להם תכלת. כן, אבא כן לבש תכלת. אתה היית שם? כן, צור, זהו. חוזרים לעניינים. היום יודעים כמה שזה נכון. היום, מאז שמצאו את זה, לאט לאט זה מתגלה יותר. באחרונה, גם כן בשנים האחרונות, חפרו באזור של הרובע, באזור שמה, בתי הכהנים הסמוכים למקדש. גם שמה מצאו הרבה הרבה קונחיות כאלה, ממש. ומקומות של שריפה שהיו שורפים ועושים. אתה רואה ממש שזה היה תעשייתי ביותר התחלת פה באזור. בכלל בארץ, באזור של נעריה ולאזור הים, יש שם ממש, איך אומרים, אלפי אלפים של קונחיות כאלה, של אספה כזאת שהיו משתמשים. זה ברור שזה היה דבר ששימשו איתו, השתמשו בו כל הזמן. הפקפוק היחיד היה אולי זה ארגמן. וזה עכשיו התברר יותר שזה לא זה. כן. נכון, עד היום זה לא, נכון, הפעם ב-70 שנה זה מושג קודם כל, שגם כתוב במדרש בזאת הברכה, שזה בזמן החורבן זה ירד. אחת ל-70 שנה זה מושג של דבר רחוק. ככה יש בפה המפרשים. אחת ל-70 שנה זה דבר מושג רחוק. כל דבר רחוק אומרים אחת ל-70 שנה. והנה חינם, גם עכשיו זה כמעט ולא עולה. הם מביאים את זה ביבוא מיוחד, מחוץ לארץ, אוספים את זה, בקיצור, זה ככה עובד. בצור יש את זה. כל מקום שיש סלעים בים, שם הם מתחבאים עם החלזונות האלה, פחות או יותר. אז היום הם אוספים את זה, אתה יודע, היום כל דבר אפשר לאסוף, וגם אפשר לגדל, בבריכות, כאילו, אפשר להרבות אותם וכדומה. בקיצור, זה הסיפור של התכלת, נחזור לעניין שלנו. כן, דגי ים, איפה יש לנו? כן? מעניין. טוב, אני חוזר לפירוש. עכשיו לא, עזרנו מהעברה, עכשיו אנחנו תכלת וארגמן. שאלנו שאלה, למה אמר לי תכלת וארגמן? רש"י אומר לי, או תכלת או ארגמן. למה? אומר, היות שהתכלת למקדש צריך להיות צביעה לשמה. ואותו דבר ארגמן, כל הדברים שהיו פה צריכים צביעה לשמה, הייתי חושב לומר, לא כל אחד שפה שיבוא למקדש ויתרום לי איזה תרומה של איזה לשונית של תכלת או ארגמן, אני אסמוך עליו. איך תסמוך עליו שהוא עשה לשמה? איך תסמוך עליו שהוא עשה את זה כמו שצריך? אבל אם הוא תורם גדול, שתרם גם תכלת, גם ארגמן, גם תולעת שאני עבד קשה, אתה אומר, בטוח, עשה את זה כמו שצריך. אבל אם זה, הוא לא עבד קשה, הביא לך רק לשונית אחת, כמו שאומרים, הייתי חושב לומר, לא לסמוך עליו כמה שמלן. חן רשי מביא את זה דווקא פה. חן רשי משמיט בשש ועיזים, כי בשש ועיזים לא היה עניין של צביעה לשמה.
לכן רש"י מביא דווקא את תכלת וארגמן וכל הדברים חוץ משש ביזים. ועכשיו מובן גם לא הביא את זה, למה לא הביא את זה בפסוק הקודם? מה בפסוק הקודם? חך ונזים. כשהיו מביאים זהב למקדש זה לא צריך להיות לשמה, כי היו מתיחים את זה ועושים מזה כלים. ההתכה הייתה לשמה, אתה בבית שלך לא עושה שום דבר לשמה, ולכן אין בזה שום בעיה. לכן שם אין אבא אמן לומר שצריך להביא את הכל. אבל פה בתכלת וארגמן שצריך לשמה, הייתי חושב לא צריך להביא הכל, לכן כמה שמלן רש"י שלא צריך להביא את הכל. מובן? זה פירוש נפלא מאוד להבין את הרש"י פה. מה? הוא אמר על הכל או חוץ מהאמצע שש ועיזים. שש ועיזים הוא השמיט, למה? כי שש ועיזים לא צובעים אותם. לכן רש"י הביא את כל הפסוק חוץ מהאמצע שזה שש ועיזים. עכשיו יש לנו פה פסוק נפלא. וכל אישה חכמת לב בידיה תבוא ויביאו מטבע את התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. וכל אנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה תבוא את העיזים. כאן יש לנו כפל של פסוק חוזר על עצמו. כל אישה חכמת לב, אחר כך אנשים אשר נשא ליבן אותנו בחוכמה. ומה זה העניין? גם חז"ל אומרים, תבואו את העיזים. הייתה אומנות יתרה שעל גבי העיזים היו טובים אותם. היו טובים את מה? את זה על גבי. למה צריך את העניין הזה שיתבו על גבי העיזים? זקני מצוות. אז יש בזה פירוש נפלא מאוד ככה. קיימלן, מעשה ידי אישה לבעלה. אישה שמתחתנת, בעלה חיה במזונותיה, הוא מפרנס אותה, חיה במזונותיה, ברפואתה, בכל הדברים. תמורת זה, זה עסקה, תמורת זה, מעשה ידי אישה לבעלה, במציאתה גם כן שייך למי? לבעלה. עכשיו, אישה ש... אם זה בעל מפרנס, אם זה בעל לא מפרנס, אז אין את ההלכות האלה. כל ההלכות האלה קיימות רק לבעל מפרנס. עכשיו, כאן אצלנו, הנשים שתרמו למקדש, הנשים שתרמו פה למשכן, איזה אישה מדובר? אם היה מעשה ידיה לבעלה או לא, איך היא יכלה לתרום? אז יש לנו חקירה גדולה. האם הנשים במדבר, היה מעשה ידיהם להם או לבעליהם? למה? האם הגברים פרנסו במדבר או לא פרנסו במדבר? יפה, יצאת נגד הגברים היום, אין בעיה. אתה אומר במשכן, במדבר, נעשה ידי נשים לעצמם. אבל אנחנו צריכים לחשב את זה. כתוב לנו בפסוק בפרשת עקב, על המן. על המן כתוב עליו, ויענך ויריבך ויאכלך את המן. המן נקרא מאכל רעבון. למה? כי על ידי המן הרבה פעמים היו נשארים רעבים. אדם שהיה עובר עבירה ולו קטנה במשך היום, יורד לו מן בבוקר, קם בבוקר, הוא חיפש את המן, אין מן. עכשיו תלוי בעוצמת העבירה. אם זה עבירה קטנה, זה היה במרחק מסוים. אם זה עבירה גדולה, לך תחפש. ובכלל כולי ואולי. עכשיו, הבושות היו יותר גדולים מהכל. כן, זה בושות, הם לא היו שמנים מאוד גדולים. זה הבושות, אתה בא בבוקר, אין מן. כל עם ישראל, כולם הולכים להביא מן זה. כל עם ישראל יוצאים בחוץ, זה זמן שכולם בחוץ מוסמים את המן, ורואים את פלוני צועד. כולם יודעים, הוא עבר עבירה. לא שון הרע אולי. למה? לא היה להם קליטה לזה. בקיצור. בוא נגמור. רגע. נו. תביא איש חנוך חבן העזר. נו. כשהוא אומר שהוא חותם, מה הבעיה? לא, הוא אומר נוסח כללי, הוא לא אומר פרטים. חטאתי, הביתי פשעתי, אני יושב. כללי, חטאתי, הביתי פשעתי. גם אתה מותר, יש מחלוקת בפוסקים. גמרא אומרת, חצוף עליי, מה הבאת? רגע, אני אגיד לכם, זה בסדר, זה בסדר גמור. חצוף עליי מי שהוא מפרט את החטא.
וככה המנהגנו, ככה אבא היה טוען שזה המנהג, וככה הלכה, שאסור לומר וידוי בקול. רגע, רגע! אסור להגיד וידוי בקול. אבל, יש כאלה שרצו לומר, וגם שינו את המנהג לצערנו, ואמרו שהיות שאתה אומר נוסח כללי, שאתה אומר גנבנו, זה לא בדיוק שגנבת. זה כתוב בסידור ככה, זה לפי א' ב'. אז לכן, היות שאתה אומר את זה, לא בגלל שעשית את העבירה, אלא בגלל שזה נוסח הכללי, אמרו לך מה אכפת לי שתגיד בקול. כל מה שאמרו אסור להגיד בקול, שאתה מספר סיפור שאף אחד לא יודע, זה חצוף. מה אתה מספר לכולם שחטאת? לא רק חטאת, אבל אתה מספר. אבל ברגע שאני אומר וידוי כללי, חטאתי, אביתי, פשעתי, זה נוסח כללי, כולם אומרים, אז זה לא ראיה שעשיתי את זה. ואולי מדבר על גלגול הקודם, וזה אולי מדבר על כלל ישראל, כל מיני תירוצים ש... מי? אז אבא אמר שזה טעות להגיד שהחזן יגיד בקול. נכון, אבל אבא אמר שזה משנים את המנהג. המנהג היה להחמיר. אבא אמר שהמנהג היה להחמיר. מי? כן, אנו אומרים בלחש. אני אוהב כל אחד מישראל כגיבופים ראש. תעזוב את זה רגע, אל תערבב נושאים. לא, זה כזה... רגע, לאט לאט. לא, לא... לא, כן, דמיון רחוק. דמיון רחוק. בוא נתקדם, בוא, אנו מתקדמים. עכשיו, לכן המן היה ויענך ויריבך ויחילך את המן. אתם יודעים, אנחנו בימים שצמים משמינים יותר. אתה יודע למה? כי יש אור פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה. את ארוחת ערב שאתה עושה לפני הצום, זה לא כמו יום רגיל. אתה מתכונן, מחר יש צום. ואחרי שצמת, גם כן אוכל ארוחה, בקיצור, אם אתה עושה חישוב, הוא אכל יותר קלוריות מיום רגיל, נכון? פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה. כאן, הבן אדם הזה שעשה עבירה, מחרת בבוקר לא יורד לו מן, הוא לא התכונן. הוא קם רעב. בא לאכול, אמרו לו, אדוני, אין אוכל. טוב. ואם הוא לא עושה תשובה, גם מחר לא יהיה מן. כמו שאומרים, היה חשבון יומי, זה מעלה נפלאה ביותר של עם ישראל, שעל ידי זה היו חוזרים בתשובה. היום המעלה יותר גדולה. אוקיי. אין לנו את כל זה וצריך לחזור בתשובה. הרמב״ם כותב בסוף הלכות תומת צרעת, שזה מעלה גדולה שהייתה בישראל על הצרעת. האדם היה מדבר לשון הרע, צרעת. וואי, מפחדים, היו אנשים מפחדים לדבר לשון הרע. פחד, פחד מפחיד, לא היה מבחירות. הבחירה הייתה, כן. נדיר מאוד. כמה אנשים מצורעים היו? הרבה אנשים, כאילו. כן, במשך הדורות, בסדר, אבל ברעיון. ברעיון הוא, זה ממש, שאדם מקבל עונש. שאדם מקבל עונש אונליין, זה דבר מפחיד ביותר, וזה מחזק מאוד. אנשים יודעים, זה הרתעה מיידית, רק הוא עשה העונש, כן, מיד מקבל, זה חבל על הזמן. עכשיו, אז אם כן, המן היה מאכל של רעבון. עכשיו, זה בנוגע לגבר. מה הדין בנוגע לאישה? מה הדין באישה שהיא מרשעת, עשתה עבירה בלילה, עשתה עבירה ביום? האם למחרת היה יורד למן או לא יורד למן? אם תגיד שלא היה יורד למן, אז היא צריכה, בעלה צריכה לתת את המן שלו. הוא חייב לפרנס אותה. אז כן, אבות אכלו בוסר ושני בנים תיקנה, היא תעשה עבירות והוא יישאר רעב. מה יהיה? אתה מבין? וגם לא אכפת לה מחר גם להמשיך את העבירה, כי בעלה המשיך להיות רעב, אז מה אכפת לה? כמו שאומרים, חשבון כיס אנחנו בו, הכל בסדר. מה היה עושה הקדוש ברוך? אה? למה לבעלה לא יהיה מסכן? הוא צדיק, הוא צדיק, והיא עשתה עבירה, מה הוא אשם? הוא יורד לו אוכל. אם תגיד שלה לא ירד אוכל, היא תיקח לו את המנה. מה יישאר? אז מה הוא אשם? מה התשובה? על כוכך לומר, על כוכך לומר, שנשים במדבר, אפילו שהיו חוטאות, היה יורד להם מן. לא היה להם את העניין הזה. למה? כי הבעל היה משלם את המחיר, וזה לא מתאים. זה לא מוצדק. אז יוצא בסיכום. האם מעשה ידי אישה לבעלה או לא במדבר, תלוי אם היא צדקת או מרשעת. אנחנו מדברים קצת בצורה קיצונית, מרשעת, כן? אבל ככה, בעדינות. אם היא צדקה מופלגת, שהיא לא חוטאת, אז ירד לה מן בזכות עצמה, ובעלה לא פרנס אותה ולא כלום. וממילא, אז היא לא, בעלה לא פרנס אותה, מעשה ידיה שלה. אבל אם היא לא הכי צדיקה,
אז ממלא, כל מה שיורד למען, זה בזכות בעלה, בעלה מפרנס אותה. לא משנה שהוא בחלט, אבל המשכורת דווקא, המן יורד. היה עבודות בתפירה, תפירה. בבית, תופרים בבית, מה צריך לתפור בחנות, מה? בזומים, בבית הכל. כן. הם בחוץ לזה. ערב רב לא יאכלים מן. היו אוכלים את הבהמות, שהיו אוכלים את המן והיו טועמים את המן דרך הבהמות. לכן הם עשו את העגל, בגלל שלא היה יורד להם מן. הם היו מופלים לרע, הם היו מופלים לרע, לא היה יורד להם מן. אז לכן הם רצו שהעגל יורד להם מן, לכן עשו את העגל. עכשיו... לא היו בני ישראל. מה? זה החטא של ישראל ששתקו להם. הסתכלו. הסתכלו על המשוגעים כמו שאומרים. תיקח את זה. בוא נתקדם. בוא סיכמנו. יוצא שנשים צדיקות מעשה ידיהם לעצמם. נשים שהן לא צדיקות מעשה ידיהם למי? לבעליהם. עכשיו מה זה נקרא אדם, מה זה נקרא אדם צדיק, אדם לא צדיק? חז"ל אומרים שרשעים ברשות ליבם וליבם ברשותם. מה שאין כן צדיקים, מוח שליט על הלב. בתניא בפרק י"ז אומר חידוש גדול. אומר, אני חשבתי לומר בהיגיון, שרשע, היות שהוא משליט את תאוות ליבו על עצמו, כל היום מחפש מה לעשות, מסתובב ממסעדה למסעדה, מחפש מה לאכול, מה לעשות, כל היום נרודף אחרי תענוגות, אז לכן הוא לא שולט על התאוות שלו, כאילו הוא הגביר את התאווה על עצמו, זה טבעי מאוד. אומר התניא חידוש גדול לא. אומר הטבע האלוקי שאדם נולד זה מוח שליט על הלב. אתה אומר לבן אדם בשכל לא, מחר לא צריך, אין בעיה. אבל המוח אומר שלא, אז לא. יש לי תאווה, יש לי רצון, המוח אומר שלא, אז לא. אומר למה רשע, רשעים ברשות ליבם ואין ליבם ברשותם, זה עונש על עוצם וגודל עוונם. זה נלשון בתניא. אומר אחרי שבן אדם כמה וכמה פעמים מורד נגד בורא עולם, הקדוש ברוך הוא מעניש אותו, עכשיו אתה כבר לא בשליטה. עכשיו אפילו אם תרצה לחזור בתשובה, אתה לא בשליטה. אתה שומע את זה מהרבה אנשים בכל מיני תחומים. אני רוצה לבוא לקבוע עתים לתורה, אני לא יכול. מי מונע? מי קשור לך את הרגליים? אני רוצה להוציא את הפלאפון, אני לא יכול. מה זה? מה קרה? אומר זה, הוא נשלט, הוא לא יכול. אם הוא ירצה... תמיד אפשר לעשות תשובה, ותמיד אפשר לעשות מהפך, אבל זה מאוד קשה. אנשים ככה סגורים, אומרים לך, אני רוצה לשמור שבת, לא יכול. מה אתה יכול? מי מפריע לך? אתה לא שולט על עצמך. אדם לא שולט על עצמו. זה עונש לבן אדם. אתה יכול למצוא את זה אצל עצמך גם כמה פעמים. דוגמה, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מביא לך התעוררות, בוא, קום ב-4 בבוקר ללמוד, קום, קום בנץ. אז תלוי, אם ניצלת את ההערה הזאת יום, יומיים, שלושה, אתה מתחיל קבוע ללמוד, מתחיל קבוע לקום מוקדם, יש לך סדר יום חדש. אבל אם אתה מסתובב שנית, מסתכל על השעון, אין זמן, תמשיך לישון, אומר, מחר, מחרתיים, לא תתעורר יותר, נגמר הסיפור, כן? זה ככה זה. זה רשעים ברשות ליבם וליבם ברשותם. עכשיו זה מדויק בפסוק בצורה נפלאה מאוד. נשים הצדיקות שמעשה ידיהם לא לבעליהם, כמו שאמרנו, כי המן היה יורד להם בזכותם, הם הביאו תרומה למשכן, כי מעשה ידיהם לא שייך למי, מעשה ידיהם לא שייך לבעליהם. זה אומר הפסוק, וכל אישה חכמת לב. מה זה חכמת לב? המוח שליט על הלב, המוח מתפקד ללב. זה נשים האלה בידי התבו. אבל כל הנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה, נשים שהלב אומר למוח מה לעשות, מה זה רשעים ברשות ליבם וליבם ברשותם. היא לא יכלה לתרום למשכן, כי בעצם שהיא עושה זה שייך מעשה ידיעה לבעלה, אז היא לא תורמת כלום, כל דבר בעלה אם הוא רוצה הוא יתרום, אבל היא לא יכולה לתרום, אין לה מעשה ידיעה של עצמה. מה היא תעשה? הם התחכמו ועשו, תבואו את העיזים. זה הגמרא בשבת דורשת, תבואו את העיזים. אומנות יתרה ניתנה, חוכמה יתרה ניתנה בהם, היו יודעים לטוות אגבי העיזים. כי אז הבעל לא זוכה בזה. אחר כך ההקדש הבא קוצץ את זה, וככה הם זכו להשתתף. גם הנשים הלא צדיקות,
השתתפו במלאכת המשכן. פירוש ממש נפלא איך זה נכנס בפסוקים בצורה מיוחדת. מה שלמעשה יש לנו חידוש של הרב אלישיב פה, קודם כל זה מחלוקת אשכנזים וספרדים. אני אקרא לשון השולחן ערוך היום, האם ידי מעשה ידי אישה לבעלה, בסימן פי באבן העזר באחות כתובות מרן אומר, מעשה ידי לבעלה כיצד, הכל כמנהג המדינה. מקום שדרכם להרוג הורגת, לרקום רוקמת, לטבות צמר או פשתים טובה, ואם לא ידיך אנשי העיר לעשות כל המלאכות האלו, אינו כופה אותה אלא רק לטבות צמר בלבד. עכשיו בסדר? אז זה מה שהיא צריכה לעשות. דחקה את עצמה ועשתה יותר מהראוי לה, המותר לבעל. אם היא עשתה הרבה כסף, הרוויחה הרבה, דחקה את עצמה ועשתה הרבה יותר. אומר מרן המותר לבעל. אבל זה הרמ"א חולק, ובעיקר רבך, ואומר שככה המנהג, שאם היא דחקה את עצמה, מותר לעצמה. אז יוצא שזו מחלוקת גדולה, כאן, לפי מרן, נכון? נכון? אומר, כאן אצלנו, לפי מרן זה מותר לבעל, כאן לפי מרן המותר לבעל, ולפי הרמ"א ולפי האשכנזים, אומר המותר לבעל, לעצמה. נכון? בא הרב אלישיב ואומר, כל זה דווקא, וזה בהסבר הסוגיה פה, כן? כל זה דווקא בעבודה רגילה, שהיא עשתה באותה עבודה יותר וכדומה. אבל אם היא עשתה שתיים ושלוש מלאכות בפעם אחת, זה לא נקרא דחקה את עצמה, וזה תמיד שייך לעצמה ולא שייך לבעלה. זה חידוש גדול של הרב אלישיב, שגם מרן יודע לזה. לפי אשכנזים אין מה לדבר שזה שייך לה. לפי הספרדים של זה שייך לבעל, אומר הרב אלישיב, בזה שהיא דחקה את עצמה, בזה שהיא עשתה שתיים שלוש מלאכות, זה לא דחקה את עצמה. יש דחקה את עצמה ויש שתיים שלוש מלאכות. אומר הרב אלישיב, בזה שהיא מורה היום, ובזה שהיא עושה מלאכות לא של צמר וטביעה, זה נקרא שזה עושה שתיים שלוש מלאכות. אפילו שהיא לא עושה שתיים שלוש מלאכות, היא עושה רק עבודה אחת. אבל היות שזה לא עבודה של האישה הרגילה שזה לטבות צמר, אלא היא עושה עבודות אחרות לגמרי שלא לא בתחום שלה בכלל, זה נקרא שעושה שתיים שלוש עבודות, וזה לכולי עלמא שייך לה ולא שייך לבעלה. גם הספרדים יודו שזה שייך לה ולא לבעלה. זה חידוש גדול של מהפכה שהרב אלישיב עשה פה בהלכה, מובן? וסומכים על זה להלכה למעשה. כן, ויש בחזון עובדיה היא גם ניזונת וגם כספה שלה. מעמד האישה התעצם היום, כן? בסדר? נפקא מינה להרבה דברים. נפקא מינה שאם היא גנבה, היא חייבת לשלם. כמו מעשה שהיה, אישה אחת הייתה עושה בייביסיטר. בייביסיטר מה הייתה עושה? מרימה טלפונים לחוץ לארץ ומדברת. האם קיבלו חשבונות מנופחים של טלפון? מה קורה פה? שמו מעקב. ואז גילו, זה היה בייביסיטר עושה. באו לדין תורה, אמרו, אמר בעלה, אני פטור מלשלם, למה נכון אשתי גנבה, לך שהיא תתאלמן או תתגרש, היא תשלם, עבד אישה וקטן, פגיעתן רע, הם שהזיקו אחרים, פטור מלשלם, הבא לא צריך לשלם, נזקי אשתו. אמר רב אלישיב, לא, היות שהיא עשתה פה עבודה שלא מהצמר והפשתין, אלא עבודה אחרת, יש לזה דין ששתיים ושלוש מלאכות, שגם בזה אין לבעלה רשות, זה שלה, ואם בעלה לקח את זה, שיחזיר וישלם עכשיו את הגזלות. זה עיקר הנפקא מינה שיש בדבר הזה. בסדר? ועוד הרבה נפקא מינות, בלי סוף שאלות יש כאלה. האמא עובדת, מרוויחה טוב, האבא קמצן, לא רוצה לשחרר כספים, והיא רוצה להעביר לילד כסף. רוצה לתמוך בו, לתת לו כסף. האם מותר לילד לקחת מאמא שלו כסף בלי ידיעת האבא? האבא לא יודע מזה. האם מותר לו לקחת או לא? לפי מה שאנחנו אומרים, מותר. לא, זוג נשואים, הקשר ביניהם זה לפי מנהג המדינה. והיום חצי חצי זה מנהג המדינה וככה הלכה. כל דבר בנכסים זה חצי חצי, זה עניין אחר. בסדר? זה כבר חוק מדינה שחל עלינו, כי אנחנו התחתנו על דעת כן. אבל אני פעם נתתי שיעור על זה, והרב טופק נכנס, היום חמישי פה, והוא שמע את ההלכה הזאת, ואז הוא אמר טענה חזקה. הוא אמר נכון,
כל זה נכון אם היא גם עובדת בבית וגם עובדת בחוץ. היא גם מטפלת בבית וגם מגדלת את הילדים וגם מבשלת. חוץ מזה היא עושה עוד עבודות, אין בעיה, שזה שלה. אבל מה קורה בשטח? בשטח קורה שזה התחלפו היוצרות. היא נהייתה עובדת והוא נהיה בייביסיטר. הוא מגדל את הילדים, הוא בבית והיא המוכשרת, מביאה לו כסף. פשוט החליפו את התפקידים. תפקיד האישה זה להיות שר הפנים, תפקיד הגבר להיות שר החוץ. כבו במצרים החליפו את העבודות, גם פה היא הפכה להיות שר החוץ והפך להיות שר הפנים. אומר, מה פתאום שמעשה ידי אישה לבעלה, לעצמה? אומר, אבל מה קרה? הוא עבד במקומה בבית, הוא בישל, הוא גידל את הילדים. אז החליפו תפקידים, זה הסכם ביניהם, אני אעבוד בחוץ, אתה תעבוד בפנים. אז למה במקרה כזה תגיד לי שמעשה ידי אישה יהיה שייך לעצמה? מובן? זה שאלה של הרב טופיק, לא שאלה, הוא אמר שזה תלוי במקרה. בדרך כלל זה נופל על החשבון, מישהו צריך לגדל את הילדים באיזה שלב, משהו. כן? הלכת לאבא? לא, אז רציתי לדעת. אז זה תלוי, מי עובדת או לא? נו? אבל אם היא לא עובדת אז לא? יש נשים לא עובדות. מה קרה? לא, חוקי המדינה לא מעניינים אותנו. רק לעניין זוג. חוקי המדינה בא להיראה או בא להימצא. רק לעניין זוג, שמתחתנים זה מסע ומתן. שאתה קונה אישה זה קניין גמור. שאתה קונה דירה, זה על החוק? כן, למה זה על החוק? אתה יכול לעשות סעיף בחוזה שזה על דעת ראובן. אני קונה דירה לפי מה ששימון יגיד. אני קונה דירה על מה שהחוק יגיד. או לפי, קונה דירה לפי מה שדין תורה יגיד. היום אנחנו קונים דירה על דעת מה החוק אומר. לכן החוק תופס בקנייה, כי זה היה תנאי בממון. זה לא שחס ושלום אנחנו שומעים לחוקים. אבל קניתי דירה על, על, על מנהג המדינה, על החוק, אז זה בסדר. כשאתה קונה אישה, זה אותו רעיון, כן? אתה קונה אישה. כשאתה קונה אישה, זה מה מקובל בשטח. אתה לא יכול לתפוס לי עכשיו מסכת כתובות, להגיד לי מה כתוב, בא, איך קונים אישה. היא התחתנה איתך, והיא הייתה מוכנה להימחר אליך, שתקנה אותה על התנאים הקיימים ביום הזה, בזמן הזה. אבל לכן, אפילו שאתה אמרת כדת משה וישראל, אבל המנהג המדינה זה מנהג המדינה, והיא התחתנה על דת שהכל חצי חצי ויש לה תנאים ומעמד. אתה לא יכול לבוא להגיד לה אני חי איתך כמו בימי קדם. אין משפט להוציא אישה מהבית. מה? אין דבר כזה. אי אפשר להוציא אישה מהבית. אפילו שקניית הבית, חתנת, מתגרשים, מוציא את הבעל מהבית. אין דבר כזה אישה להוציא. לא, אם הוא התחתן, אם הוא קנה דירה לפני החתונה, אז היא לא תקבל כלום. לא יתנו לו את זה. זה תלוי במצב רוח של השופט. כן, זה אנחנו מכירים את זה. באשתו של השופט? כן, נו, אנחנו מכירים את זה. טוב, זה כבר אנשים רעים ורשעים לא חסרים. המלכים. כן, טוב, אבל זה המצב. אבל יש את החוק היבש ויש את כבר עוד שלב. בסדר? אבל אז העניין זה זוגיות. לעניין איש ואישה אנחנו אומרים שכן ההלכה קובעת. שכן מתחשבים בחוק בעניין ירושה, היא לא נקראת גנבת. אישה יכולה לקבל ירושה גם כי היא יורשת את החלק שמגיע אליה בחוק. וגם אתה לא יכול לעשות צבא ולחלק את הנכסים שלא שלך. אתה עושה צבא, אומר כל הנכסים שלי יהיה ככה ככה. מי אתה? מה אתה חושב שזה שלך הכל? כל מה שרשמת, כל מה שעשית זה חצי. השאר שייך לאישה. היא תעשה צבא שהיא רוצה, אתה לא יכול להכתיב מה, מה אתה תעשה פה, מובן? בנות יורשות זה גזל, אישה יורשת זה לא גזל. אם הוא לא עושה צבא זה קורה לבד. מי שלא עושה צבא, הבנים יורשים, בנות לא יורשות, לא צריך לעשות צבא. קורה לבד. בדין תורה זה ככה. בסדר? נחזור לעניין. עכשיו... מה? לא, בסדר, הכל טוב. כן. לא, זה היום ממש לא פשוט. לפעמים הגבר הוא בקושי מביא פרנסה לבית, והאישה מביאה יותר. אישה מוכשרת יותר, מביאה יותר. אם הוא יושב ללמוד תורה, מה זאת שעשה? לא אמרתי כלום.
אבל המעמד של הגדול, הרבה פעמים בא אליי בן אדם, כאן קורה הרבה פעמים, האישה רוצה לקנות מקפיא, רוצה לקנות כל מיני דברים, והוא קמצן כזה אומר לך לא רוצה, לא צריך, בא לשאול אותי, מה הרמה אתה רב אומר, אני צריך לשמוע, היא רוצה. אני אומר לו, האישה עובדת או לא עובדת? אומרת, עובדת, אומרת, אתה חייב לקנות לה. הוא בכלל לא מבין את המעמד שלו, מה אתה מדבר בכלל? שאלה זה שהיא לקחה על עצמה שבעלה עם שם לימד תורה, זה מקנה לה את הזכות להיות באבו עלי בבית? לא, היא לא אבו עלי בכלל. אבו עלי, מה? אם היא קרובה, אתה קרובה... אני אומר... זה מה שטוען. זה מה שטוען... רגע, זה מה שטוען הרב טופי. אני ראיתי סיטואציות כאלה. לא, רגע. בינתיים מי שמפרנס את הבית זה אני. אוקיי. נכון? שלא ילך לעבוד, ילמד בערב. לא, לא יצא. זה אריזל כותב, וזה כבר תחזית אחרית הימים, שאנשים, בגלל שיצאו ממצרים, בזכות נשים צדקניות יצאנו ממצרים, לכן חזרו בגלגול, אנחנו דור המדבר, בזכות נשים צדקניות, לכן נשים ישלטו על הגברים. ואומר האריזל שזה בפרט אצל התלמידי חכמים. ככה אומר רבנו ארי. שאצל תלמידי חכמים, האישה שולטת על בעלה יותר מאשר אנשים רגילים. אה? זה תחזית אחרית הימים. בנצלות. הכל בסדר. זה לא אחרית הימים, זה אמצע הימים. למה? אנחנו לפני מהשיעה. בדיוק, באמצע, לא אחרי. האישה תגמות דורג את סמוטות שלה. מה? כל טוב, מה? אתה יודע שסבא, שתי הסבות שלי, גם הסבא הרב עובדיה וגם הסבא רבי עמרם, היו אומרים לאישה, כל מה שיש לנו זה שלך. וזה היה פיזי גם. זה לא היה סתם, זה היה מעשי. כשסבתא הייתה חיה, אשתו של הרב עובדיה הייתה חיה, הייתה אומרת לו להוציא כספים מפה, הדודה החדשה, הוא היה מוציא. היו, אתה יודע, נכדים מתחנפים פה, שם, זה, זה. אומרת לו, עובדיה, תכתוב לו, זה ככה. מוציא צ'ק, כותב. מה אומר לה? הוא אומר ועושה, ככה. זה היה. אחרי שהיא נפטרה, נסגרו הברזים, אין לי מי לדבר. ככה זה היה. הוא היה אומר לה, תתעודדתי ללמוד כל הכסף שלך. מה שאת רוצה, הכל שלך. זה. וגם הסבא רבי עמרם היה אומר את זה לסבתא כל הזמן. כל הכסף שלך, את נותנת לי ללמוד, הכל שלך. אני לפי דעתי זה הכי טוב, אני תמיד דורה שלך. שמה? שצריך לתת לה את הכל. היא צריכה למהל הכל, אל תבלבלי לי את המוח, הכל, תעשי מה אתה רוצה. יאללה. תלוי במי נפלת. הכל טוב, בקיצור, הכל צפוי והרשות נתונה ואנחנו כאן במשחק משחקים והכל בסדר. תשלים עם המצב. זהו, ממשיכים. כאן יש לנו פה במדרש רבה מדבר לנו על המחלוקת הגדולה שהייתה בין משה רבנו לבצלאל. אומר משה רבנו, אומר לו בצלאל, בצלאל היית. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמר למשה, לבצלאל, קודם כל תבנה את המשכן ואחר כך את הכלים ואחר כך את המשכן. אמר לו בצלאל, אחרי שאנחנו עושים את הכלים, כן, אמר לו, אין כבודה של תורה בכך, אלא אנחנו עושים קודם כל את הארון ואחר כך את המשכן. מה המחלוקת שלהם? האם לעשות קודם כל את המשכן ואחר כך לעשות את הכלים, או לעשות את הכלים ואחר כך את המשכן? כן, אז יש כאן במפרשים וגם בשם ושמואל אומר ככה. השם ושמואל מסוכות שוב אומר, כתוב במשלי, כל דרך איש ישר בעיניו ותוכן ליבות השם. אומר, כל אדם נשלח לעבוד לעולם הזה, לעבוד את העבודה שלו, של הקדוש ברוך הוא, לפי שורש נשמתו. לכן, אדם חושב תמיד שהדרך ישר בעיניו, ונדמה לו שאי אפשר להיות באופן אחר. אדם, כל אחד עובד את השם, חושב שזה הדרך, אין דרך אחרת. למה? כי זה שורש הנשמה שלו. אבל תוכן ליבות השם. השם יודע שהוא נתן לו את הבחינה הזאת ששייך אליה. אבל יש הרבה בחינות שלא שייכים אליו. שמשה רבנו הגיע, כן, הגיע לדרגה גבוהה מאוד ברוחניות בגיל 80 שנה בסנה. אז הקדוש ברוך הוא הביא אותו, התגלה אליו בגילוי הגדול ביותר שהיה, עד שיסתר משה פניו. אז אם כן, איך הוא הגיע לזה? משה רבנו קידש את עצמו ועבד על עצמו הרבה מאוד עד שהגיע לזה.
לכן אמר, קודם כל לקדש אדם את האיברים שלו ואת כל הגוף שלו, אחר כך יקבל את התורה, כמו שמשה רבנו היה קודם כל 80 שנה עבד על עצמו, אחר כך קיבל השגות אלוהיות, אחר כך הוא הפך להיות נביא. אבל בצלאל היה הפוך מזה. בצלאל בגיל 13 כבר היה עם רוח הקודש, וכבר היה ביודע לצרף בהם אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ, כן? זאת אומרת, במלאכת המשכן, הוא לא היה סתם אומן, הוא היה ילד, אבל ילד בן 13 שהיה יודע לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. איך הוא זכה לזה? הוא זכה לזה מקדושת אבותיו, בן אורי, בן חור, ובצורה כזאת, ומרים, מרים הנביאה, הסבתא הגדולה, מה? חור היה בן של כלב? הוא ידע לדעת גם כל אחד ואחד מטרה, מאיפה אתה... לא ידע, הוא ידע איזה כוונה היה בכסף. איך הוא ידע? מה השאלה איך? לרוח הקודש. אז הוא נולד על הגובה. הוא לא עבד על עצמו. יש אנשים שעבדו על עצמם והגיעו לדרגות גבוהות. זה משה רבנו. הוא בצלאל נולד גבוה. בצלאל נולד בצורה כזאת, היא כבר בגיל קטן הוא קיבל. לכן, לפי שיטתו, אומר צריך לעשות בדיוק הפוך. אומר התורה, איפה תהיה בלי כלים? קודם אתה בונה את המשכן, איפה הכלוחות יהיו? קודם כל דחוף, הכי דחוף, תבנה את הכלים. אחרי שאתה בונה את הכלים, אחר כך אתה יכול לבנות את החומה, את המשכן, כן? אמר לו, בצלאל, בצלאל היית, מה פירוש? אומר, מה המחלוקת ביניהם? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, שכתוב שם, ככל אשר אני מראה אותך את תבליט המשכן תקוק אליו. כלפי הקדוש ברוך הוא היה הכלים, וכלפי משה היה המשכן. אז הוא הסתכל כלפי איך שהוא מקבל את זה. קודם לבנות משכן, אחר כך כלים. אמר לו הקדוש משה, בצלאל, לא. מסתכלים איך זה כלפי בורא עולם. מה יהיה יותר קרוב לבורא עולם? הכלים. אחר כך המשכן. וזה אומר לו, בצל, אלא איתה. אתה כאילו היית בצל, בצד של השם, שאתה ראית שקודם כלים ואחר כך משכן, כן? זה ככה מביאים את העניין הזה, טוב? מה זה? איך? אז זהו, אנחנו חושב שמבלבלים את הדברים וצריך לראות איך זה. זה גמרא במסכת ברכות, דף נ"ה, בואו נראה את זה. זה גם פה, מה? איפה ישים אותם? כל הבית הכלים, גם אני זוכר ככה, אבל פה אני רואה במדרש כאילו כתוב הפוך. רגע, אומר ככה, רגע, בית, כן, מה? משכן הכלים, דבר אחר, תן לך חם ויחכם עוד, תן לך חם ויחכם עוד, בצלאל, אתה מוצא שאמר הקדוש ברוך הוא למשה על איזה משכן, אמר לבצלאל, אמר לו מה המשכן הזה, שראש השכינתו, למד לו תורה, אומר איך התורה ניתנה, אמר שעושים את המשכן, עושים את הארון. אמר לו משה קודם משכן הכר ארון, אמר רבנו משה אין כבוד השתור הרבה כך, כך כתוב פה אצלנו. אבל בגמרא בברכות, זה, כמו שאמרתי, זה פה מדרש רבה. אבל בגמרא בברכות דפנוני כנראה שזה אחרת, הם אמורים להעיר את זה פה. אז הכל מסתדר, שם כתוב כאילו שזה היה מקרה הפוך, אז צריך לדעת לסדר את זה, את המדרש עם, עם המדרש רבה. הנה, מצוין, הנה, הם עומדים על זה פה. המפרשים של המדרש עומדים על זה ואומרים ככה. הגמרא אומרת בדיוק להפך. אמר רבי שמואל בר נחמן, בר נחמן אמר רבי יונתן. בצלאל, השם חוכמתו נקרא. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא אמר בצלאל, עשה למשכן ארון וכלים. הלך משה והפך אמר לו, עשה ארון וכלים במשכן. אמר לו משה רבנו, מנהגו של עולם, אדון בבית, אחר כך מכניס לתוכו כלים. אתה אומר לי, עשה ארון וכלים במשכן. כלים שאני עושה, איך אני אכניסם? אומר, כן, יוצא שזה מחלוקת גדולה בין המדרש לגמרא. זה לא מדרש רק פה, זה גם בתנחומה. גם מדרש רבה וגם תנחומה אומרים הפוך מהגמרא. מה? אז זה מחלוקת, בסדר? מחלוקת לכאן ולכאן, מעניין. עכשיו נסביר את השיטה השנייה. להסביר את השיטה השנייה, אז הם מסבירים שצריך אדם שיהיה לו גדר וסייג. אחרי שיש גדר וסייג, אז אפשר להיכנס לתורה. הסייגים, שזה העניין של החכמים, שעושים גדרות וסייגים, זה הדבר העיקרי, חומת העיר שקיימת, זה מגן. קודם כל בונים חומה ואחר כך עושים את העיר. יש לנו בחז"ל, חז"ל אומר,
אז האור שמח מדבר בזה. האור שמח אומר, בוא תראה מה מעלתם של סייגים. אומר, בגלות בית ראשון, הם קיבלו רק את התורה. לא היה להם עדיין את הסייגים של חכמים. כל הדברי רבנן של סייגים זה בית שני. נכון? השקסת הגדולה ורבנן. התחילו לתקן תקנות ולעשות לי איסורי דרבנן. בית ראשון לא היה איסורי דרבנן. תראה מה קרה איתם. 70 שנה גלות התחתנו עם גויות, שינו את השמות שלהם, אשדודי, ובסיסרה קראו לעצמם. 70 שנה, מה זה 70 שנה? כלום. ממש הידרדרו רץ חזק. ומה שאין כן בית שני, אחרי שהיה סייגים, זה תפס הרבה יותר. למה? כמה שהגלות קשה וארוכה, אבל תפסו. למה? כי היה להם סייגים. ואתה רואה את ההבדל כבר במצרים. במצרים, בגלל שהם שמרו על הסייגים, הם היו במתת שערי טומאה. הם היו במצב רוחני גרוע מאוד. אבל הם שמרו על מה? על הסייגים. לא שינו שמם, מלבושם ולשונם. זה נשמע משהו שולי מאוד. מה, יותר חשוב שתקיים מצוות כמו שאומרים. יותר חשוב שלא תהיה במתת שערי טומאה. אומר לך לא, תראה, אפילו במתת שערי טומאה, אבל לא שינו את הסייגים. לא שינו את הסייגים, אז באמת היה להם שם שלא שלטו בנשותיהם, והיה להם גאולה גדולה. מובן? ככה רואים שהסייגים זה העיקר, וזה מה שבא כאן מבצלאל, אומר למשה, קודם כל צריך את הסייגים, קודם צריך את המשכן, אחר כך את הכלים. אבל אם אתה מתחיל מהכלים ללמוד תורה בלי סייגים, אתה מגיע למקומות לא נכונים. זה פירוש יפה ראיתי, אומר, שאלו לנחש, למה אתה מצוי בין הגדרות? אומר, משיב ואומר, אני פרצתי גדרו של עולם, ולכן גם בעל הלשון, לכן נמצא בין הגדרות. אומר, אז אם ככה, נשאלת השאלה, הוא היה צריך להיות איפה? באמצע הדרכים, לא ליד הגדרות. אם הוא פרץ את הגדר, אז איפה הנחש צריך להיות? בכבישים, שכולם ירמסו אותו. הוא נמצא בגדרות, אז מה? אם הוא פרץ את הגדרות, למה הוא נמצא ליד הגדרות? אומר, בספר אמונה והשגחה של הרב מולצן, הוא היה מתלמידי הגרא, והוא אומר בשם הגרא פירוש, אומר, רוצה ללמד אותך איך יצר הרע עובד. אומר, דרך היצר הרע להסיט את האדם לעבור על הגדרים והסייגים של חז"ל. ואז על ידי זה הוא מתחיל איתו בקטן, ואחר כך הוא מצליח עליו לעקור את הכל. אומר, זה גם נחש הקדמוני, גם כן, התחיל בנגיעה, נכון? הוסיף לו חומרות. אמרה, לא רק שלא נוחה, גם לא ניגע. דחף אותה שהיא תיגע, ואמרה, אתה רואה שאין כלום? כמו שאין מיטה בנגיעה, כך אין מיטה באכילה. אז זה אומר, שאלו נחש, שמה אתה מצוי בין הגדרות, זה הפירוש שהוא לרמוז לנושא הזה, שהוא העבודה של השטן בעיקר, שלא ישמרו אנשים את הגדרות, אלא מה? שיהיו במצב של... הוא אומר לו, תשמור את התורה, אבל לא צריך לקבל כל מיני סייגים וגדרות, כן? אמרתי לכם פעם שהיה את הגזירה של הפלאפונים, אז התאספו כל גדולי הדור, והיה גם שם האדמו"ר מגור. ואז הוא אמר, לפני תחילת האספה, הוא אמר להם, חכמים, היזהרו בדבריכם. אתם הולכים לגזור פה גזירות, ומי שעובר על דברי חכמים, חייב מיתה. אל תמהרו לגזור שלא יהיה מצב כזה. לא, אם אין ברירה, אין ברירה. אבל לא למהר, חכמים יזהרו בדבריכם. אנחנו פה גוזרים, וזה גורם שמי שיעבור על זה אחר כך חייב מיטה. איזה מיטה? רוחנית, גשמית, זה לא משנה. הורס לעצמו את הכל. ולא היה ברירה. וקיבלו והחליטו שחייבים להילחם בעניין הזה של הפלאפונים, ואי אפשר לראות איך הכל נעקר. אז יוצא שמי שעובר על זה, זה דובר הדבר החכמים חייב מיטה. כמה צריכים להיזהר מהדברים האלה? כן. איזה שיטה של הגמרא או של המדרש? לעשות קודם, זה שיטה אחרת, שבצלאל נולד קדוש. אז אצלו היה קודם תורה ואחר כך היה את ההתקדשות. הוא קודם כל היה בו, הוא נולד קדוש כמו שאומרים. הוא נולד קדוש. כמו המעשה שהיה עם השפת אמת. החידושי הרים מגור, כן, החידושי הרים מגור היה אדמו"ר רק בסך הכל בשמונה שנים האחרונות שלו. היה תמיד של הרבי מקוץ, הוא היה בגיל 80, עד גיל 88 נהיה אדמו"ר. זה באמת, כמו שאומרים, זה אדמו"ר מיוחד היה. חידושי הרים, הוא היה גאון הגאונים, יש לו הרבה שוטים, חיבורים, בעיקר על חושן משפט, חוץ ממה שהוא שרף.
מהתורה שהוא למד לא כל כך לשמה באמת, אמר לו הרבי שלו, הרבי מקוץ, כשרוף את הכל. מה שנשאר, ממש היה גאון הגאונים, חידושי הרי. אבל בא, אחר כך הוא נפטר, ואז הנכד שלו, הבן של הבת שלו, השפת אמת, נהיה אדמור. הוא היה אברך צעיר, והוא גם נפטר צעיר, נפטר מהמחלה בגיל צעיר. ואז החסידים היה קשה להם לקבל אותו. מה, מי רבי כזה מבוגר, זקן ומפורסם, פתאום אתה לוקח אברך צעיר, ומה, כמו שאומרים, קשה. ואז אמר להם את המשל על אדם אחד שהחליט לעלות לפסגה של הר גבוה מאוד. שנים רבות הלך ועלה ועלה להגיע להר. הוא מגיע למעלה, הוא אומר, יש שם ילד קטן? אומר לו, איך טיפסת לפה? איך הגעת? אומר, אני נולדתי פה. אומר, זה הבדל גדול. אומר, יש אדם שהוא נולד בקדושה, קיבל הערה מלמעלה מההתחלה. אז הוא אומר, זה בצלל. בצלל זה, כמו שאומרים, נולד בקדושה. בגיל 13 הוא כבר נביא, יודע לצרף. זה נכד של מריה ונכד של כלב וחור. אז זה התוצאות, אין מה לעשות. זה קדושה שבאה מאבות. אבל אחרים צריכים להתקדש בשלבים, קודם כל משכן ואחר כך כלים, לאט לאט, ולא בצורה כזאת. יש סדר רגיל ויש שינוי סדרים. יש סדר שאדם עובד על עצמו ויש סדר שהוא מקבל מלמעלה. אבל צריך כמובן את שתיהם ביחד. בנוגע למשה רבנו, הוא אומר פה, השם שמואל ידוע מהזוהר הקדוש שעשית רחר רדף אחריו בנערותו. זה חידוש. לא מכיר כזה זוהר, אני לא יודע. וזה מה שידוע מהתפארת ישראל, שעם הצייר, כן? וזה מובא גם בספר בעל שם טוב על התורה. ויש ספר שלם נגד זה, שזה לא יכול להיות, וזה שקר הסיפור הזה, וזה לא נכון. למה? כי הרי כתוב, ותרא אותו כי טוב, שהוא נולד התמלא הבית כולו אורה. וגם כן כתוב שהוא נולד מעול. נולד מעול זה מראה השלמות. וככה יש בעריכות גם בחסידות מבארים, מה זה משה, משה לא פסיק טעמה בגביו. אומר הזוהר הקדוש, אברהם, אברהם, יש פסיק באמצע, שמואל, שמואל, פסיק טעמה. אומר הזוהר, לא דומה אברהם ושמואל הראשונים לאחרונים. זאת אומרת, כמו שהוא נולד, כמו שהיה בהתחלת ימיו, מה שהיה בסוף ימיו זה אנשים שונים. מה שאין כן אצל משה רבנו, משה משה לא פסיק טעמה בגביו. מה הפירוש? על אותו, אותו, באותו, כמו שהוא נולד ככה עומד, לא זזה איתו שכינה. מההתחלה, ותרא אותו כי טוב הוא, פתחה וראתה איתו שכינה. אז זה לא אומר שהוא עבד על עצמו וכדומה, אלא הוא נולד קדוש והיה בשלמות מיוחדת. משה רבנו נולד משה רבנו, זה משהו מיוחד. אבל זה סותר כאילו לסיפור הזה. מה? תפארת ישראל, כך קוראים לספר. כן, כן, תפארת ישראל, הוא מביא סיפור ככה, סוף קידושין. ומובא גם בעל שם טוב על התורה, אבל יוצאים נגד זה, אומרים שזה לא יכול להיות. הרי זה רואים מפורש, כשהוא נולד ככה, נולד צדיק, ותראה אותו כי טוב הוא, היה איתו שכינה. שכינה לא זזה משה רבנו, משהו נולד. וכמו שהוא אומר במדרש וזאת הברכה, הוא אומר את זה בעצמו. הוא אומר שמיום שהוא נולד עוזם השכינה, הוא אומר, הוא היה מברך מיום שהוא נולד עליי ניקה מאמא שלו. היה מברך. היה נשמה גבוהה, הוא נולד גבוה, הוא לא היה אדם רגיל. אז זה כאילו הסיפור הזה הוא לא פשוט. אבל הוא כאן כותב לי, השם שמואל, זה מנסה, מעניין לראות אם יש איזה איפה המקור לזה. אומר, ידוע מהזוהר הקדוש, שהתרחרה רדפה אחריו בנערותו. הוא עבר חיים לא פשוטים, כן? לגדול בארמון של פרעה זה לא הכי כיף, מבחינה יהודית, נכון? חינוך יהודי. ואחר כך גם כן להיות מלך של כוש 40 שנה, ממש מקצוע משעמם, בלי מניין, בלי מניין, כסף צריך כסף, בלי מניין, בלי כלום, מה, איפה החיים היהודיים שלך? ואחר כך 10 שנים בכלא ששם אותו יתרו, חמיב המהולל, כאילו 10 שנים היה בבור, וככה חי בצורה כזאת, מה זה פשוט? היה חזק באמונה, משה ראה מאמנה, גדל, הוא עבר חיים קשים, כל אחד עבר חיים קשים וככה הוא גדל. מי שלא עבר לו, אומרים על האנשים הכי הכי מומחים בפסיכולוגיה או מה שלא יהיה, זה אנשים שעברו על עצמם מהפכים קשים. הם עברו דרך ארוכה מאוד, אז הוא הגיע למה שהוא הגיע. אבל הוא לא ישב על זרי הדפנה והיה לו חיים רגועים וטובים, ואז הוא הגיע למה שהגיע. כל אחד ש... מי שעבר מגיע ל... ויכול להגיע, כן? ככה זה עובד.
זה כלל גדול בעולם, שאדם שעבר, אדם שהשקיע יקבל, עבד את הקשה תקבל הקשה. איך אמר פעם בבא סאלי? שאלו אותו, איך אתה עושה בברכת הלבנה? לא היה ירח, עשה ככה, ונהיה ירח. אמרו לו, למה אנחנו גם רוצים ככה? מה יש? ברכת לבנה? גם אנחנו. אמר להם, אני נסעתי פעם ימים ברכבת כדי למצוא לבנה. אומר, אז אחרי, כן, אחרי שככה מסרתי נפש, אז עכשיו בזקנותי ואין לי רכבת, אז עושים לי ככה, אני... אומר, זהו, עבד קשה, זה לא ככה כמו שאתה חושב. כל החיים שלו עשה ככה עם הידיים שלו והוזיז את העננים. רבי חנניה מן הקשה אומר, צריך הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפחד למד עושה זמן צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.